ושם ראינו את המלחמת דבר משפיע שיצאנו שחצו את באסר שבני אברהם, עומר סואד ואת אבי אביטל, ואז יצאנו למלחמת דבר משפיע. ואני אומר לכם שאנחנו 18 שנים מאז, ואני אפשר לקרוא לכם שלא למדנו כלום. אני שומע שאומרים שהחיזבאללה הוא קשוק על ירך, והחיזבאללה מוכה, והחיזבאללה כמעט מוכרע, ואני מודיע לכולם פה, החיזבאללה רחוק מלהיות מוכרע, ושאף אחד לא יתחיל לחשוב שאנחנו בכיוון של סיום המלחמה ושניצחון כזה או אחר. Детки хоть могут отдохнуть, пока тихо. Я рядом с дверью. Если что, сразу выбегать с ним. Ну и вы, детки. Отдыхайте, отдыхайте. Не играйте.